השני זה שהולך חציים. לא יודע, אבל לא קוראים לו הגדול והנורא סתם. אני חושב שגודל הוא פשוט נורא טוב. זו הסיבה שאלי וטובי מובילים אותנו אליו. רגע. אלי? טוטו, די לצפצף. בסדר, אני אשב. נמאס לי מהעוף הזה. תביא לי אותו. סליחה, זה בטעות. סליחה. תעזוב אותו! מה אני אמור לעשות בלעדיו? לראות את העולם, את כל הקסם שיש פה. אוי. זה בדיוק מה שאמא אמרה לך.